להבין שכל הבנה מעורפלת היא שקר. הייתי עם הדגשה. כל הבנה מעורפלת היא שקר. כל הבנה מעורפלת היא שקר. והבנה מעורפלת היא אמונה, וכל אמונה היא שקר. ועל האדם לא להשאיר שום דבר שלא. רגע, מה זה אומר? כל הבנה מעורפלת היא שקר. יש בנה שאומר, אני לא משקר, אני רק לא מבין. אם אתה לא מבין, זה נראה שאתה משקר. לא להבין ולשקר זה אותו דבר. מה יותר חמור? לא להבין. כי אם אתה משקר, אם אתה מבין ואתה משקר, זה פחות חמור. אם אתה לא מבין ואתה משקר, זה יותר חמור. כמו שדיברנו על העיוור וה... יש פה פרק שמסביר למה יותר חמור לשקר בשגגה מאשר במזיד. זה עם העיוור הזה שעשינו פעם. לא זוכר מה עשינו פעם. אני רק אומר, יש בן אדם שלא יודע את האמת ומשקר. יש בן אדם שיודע את האמת ומשקר. מי יותר חמור? העיוור, עם האור. אני זוכר שעשינו, אני רק אומר, לא זוכר בדיוק את זה, אבל מי יותר חמור, מישהו שיודע את האמת ומשקר, או מישהו שלא יודע את האמת ומשקר? מי שלא יודע את האמת ומשקר. זה נשמע אחרת, חשבתי קודם אחרת. מי שלא יודע את האמת, מי שיודע את האמת ומשקר, אז הוא לא באמת משקר, הוא יודע את האמת. אבל מי ש... אבל כאילו הוא עושה יותר רע לבן אדם השני כביכול. מה זה משנה, הוא יודע את האמת, אצלו הכל אחד. אבל מי שלא יודע את האמת... ומשקר, אז הוא באמת משקר, כי הוא באמת חושב שזה שקר. כי אתה לדוגמה, כשאתה מדבר איתנו, אתה משקר. אני יודע, אתה באמת משקר, אבל זה רק מהצד שלך, כי מהצד שלי אני לא משקר. לא משנה, אבל מהצד שלי... לא, אתה אומר משהו, ואני מתקן אותך, אתה לא משנה. סליחה, מה אמרת? אז איך אמרת שזה לא משנה? תרכז. מהצד שלך, שאתה עושה הפרדה בין אחדות לנפרדות, אז אני משקר בכך שאני מדבר איתך בשפת נפרדות, למרות שהכל אחד. מהצד שלי שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אני לא משקר אותך בזה שאני מדבר איתך בנפרדות. אוקיי. תסביר. שלא תחשוב שאני בכוונה שאני משקר, אני בכוונה שאני אומר את האמת. רק שמהצד שלך שאתה עושה הבדל בין אחדות לנפרדות, אז אני שאני מדבר בנפרדות זה נקרא שאני משקר. כן, זה ההפרדה שלי. וגם על זה יש הסבר בספר. ההפרדה שלי בין משלם, ההפרדה שלי בזכות דבר. כן, אבל שתבין שאני לא משקר. בכלל. גם כשאני אומר לך, נפרדות זה לא שקר מהצד שלי, כי מהצד שלי נפרדות זה אמת כמו אחדות. כן. אז בעצם עד שאתה לא מגיע להבנה באמת, אתה משקר? נכון. מה אני משקר? מה אני משקר? אני רוצה שאת לא מבינה דברים, זה שקר. לא להבין פירושו לשקר. גם אם הבנתי חלקי דברים, זה עדיין לא הבנתי. אז אם אני משקרת, אם הבנתי רק חלק, נגיד הבנתי משהו קטן, ואני משקרת עליו, אני עדיין שקרנית. נכון. כי אני לא הבנתי את הכל, אז עדיין אני משקרת. אפילו שפרט קטן הבנתי. את מתעקשת לשקר, אין דבר כזה פרט קטן הבנתי. כי אם עוד לא הבנת הכל, גם לא הבנת פרט הקטן. יפה. אז מה אתה אומר? אז מה זה יותר חמור? אם עוד לא הבנת את הכל. זה ברור שכולם שקרנית. אני לא מבינה את הברור הזה. לא, לא, בחשיבה האנושית, מה יותר חמור? מישהו שמשקר במזיד או מישהו שמשקר? אין, זו שאלה לא קיימת. אני אתן לך דוגמה. אין שאלה כזאת. אני אתן לך דוגמה. אז הנה, יש שאלה, אני אתן לך דוגמה. שני אנשים. יש פה עכשיו שולחן? יש. עכשיו, יבוא מישהו ויגיד שאין. ויבוא מישהו עיוור ויגיד שאין. מי יותר חמור? שניהם שיקרו. אחד אמר אין, ואחד עיוור אמר שאין. מי יותר חמור? מה אנשים חושבים בעולם? שמי יותר חמור? הוא שראה ושיקר, כי הוא לא ראה. אבל הוא ראה ושיקר. לא, הוא פחות חמור, למה? כי הוא שראה ושיקר, הוא בראש שלו יודע שיש שולחן, הוא רק משקר שאין. כאילו השקר היה בחיצוני שלו, בפנימי הוא ידע שיש. אבל הוא שלא ראה את השולחן, השקר גם היה בלב שלו, כי גם בלב שלו הוא חשב שאין. זה הפשע. אז עיוור שלא רוצה לשקר, הוא צריך להגיד שאין, הוא לא רוצה להגיד את האמת, להגיד אני לא יודע. להגיד אני לא יודע. מה האמת? שאתה לא יודע, תגיד אם לא יודע. אבל הוא כן יכול, הוא לא נכון, אבל אם הוא מרגיש... מה האמת? הוא מרגיש. הוא לא רואה בעיניים, יש לו חוש אחר שהוא מרגיש. הוא עדיין כמו ההוא שרואה עם מה. גברת, אם שואלים... שני משקרים באותה מידה, אין חמור יותר. תקשיבי, אם שואלים... לא מבינת הנקודה. אני מסביר לך, אם שואלים עיוור, האם יש פה שולחן או לא, הוא צריך להגיד, אני לא יודע. הוא כן יודע, אם הוא ממשש אותו, אז הוא כן יודע. הוא לא משש. אז שיגיד. לא, אמרנו בהנחה שהוא לא רואה. וגם הוא ממשש. והוא לא יודע, ואז הוא אומר. אין לך, זה לא מה שיביא. עובדי, יש מלא אנשים שמשקרים בלי שאלה. לא, זה כאילו לא שאלה. אני לא יודע, זה לא שאלה, בעיניי, לא שאלה, בעיניי, כן שאלה.
זה נמצא בחלק השני בעמוד 311. שקר בשוגג חמור יותר מאשר שקר במזיד. למה ומדוע? חלק שני, אין לך את זה. בחלק השני, בעמוד 311. מי שירצה, זה בווידאו אחר כך שישמע שירצו. יש הרבה דברים בחיים שאת משקרת, כי את לא יודעת. זה יותר חמור מאשר אם את יודעת את משקרת. את משקרת. אבל אם אני יודעת, אני לא אשקר. נכון, בסדר, לא, בסדר, אבל זה לא משנה עוד יותר טוב. אבל יש מלא דברים בחיים שלך שאת לא יודעת ומשקרת כי את לא יודעת. כן, נכון, זה כן. יפה. אז זה יותר חמור, זה יותר חמור אפילו ממישהו שיודע ומשקר. אבל אין אחד שיודע ומשקר. יש, למה לא? כי אם הוא יודע כמור, לדעת מבחינתי זה רק אחד כמוך שיודע, רק אחד כזה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, במוחלט הוא לא משקר. נכון, אבל הכוונה היא שהוא נראה כמשקר. אלוהים נגיד יודע שהכל אחד, אבל הוא כאילו עושה שקר. אני מסכים איתך, את אומרת, אם הוא באמת יודע, הוא לא משקר, כי במוחלט הוא לא משקר, נכון. אבל הכוונה שהוא נראה שמשקר. הלאה, והבנה מורפלת היא אמונה, וכל אמונה היא שקר. מה זה אומר? נו, תסביר אתה. אמונה. מה זה הבנה מורפלת? אמונה בעצם. כן, אמונה שיש לך שאלה, אתה לא יודע עליה, אבל בכל זאת אתה מאמין שיש לך תשובה, אתה לא בירר את זה על זה. ועל האדם, תמשיך,